אני הולך לספר לכם סיפור שהוא קצת מורכב, אבל אני חושב שהוא מאוד מאוד מעניין, ולמי שיש כוח, תנסו עוד להישאר מרוכזים ולהיות איתי. הנושא הוא אלבד ברמב״ם, וקודם אני אציג לכם את הבעיה. האיש הזה, שאתם רואים, סובל מאי ספיקת לב, ברגע שהוא צמדה לו הכותרת, שהוא סובל מאי ספיקת לב, הסיכוי שלו לחיות 5 שנים הוא רק 50%, כלומר 50% תמותה בחמש שנים, שזה לא שונה מכל מיני סוגי סרטן נוראים ומאיימים, ואם הוא ניתן לסווג אותו כסובל מספיקת לב קשה, הוא יכול להגיע למצב שהסיכוי שלו לחיות שנה הוא רק 50%. עכשיו שימו לב, זאת לא בעיה של האיש הזה, זאת מגפה. יש 40 מיליון איש ואישה ברחבי העולם שלוקים כרגע בתסמונת הזאת, זה 2% מכלל האוכלוסייה המבוגרת. בטח בעולם המערבי, וזה גורם המוביל לאשפוזים מעל גיל 65, כלומר זאת גם בעיה ענקית של בריאות הציבור. הייתה תקופה שחשבו שהשתלות לב יהיה פתרון. כל חולה כזה בשלב הסופני של ספיקת לב, נשתיל לו לב חדש, ובא לציון גואל, אבל כמו שאתם רואים בגרף לאורך השנים, השתלות לב עלו בכמות והתייצבו, והכמות הזאת לא גדלה יותר. מדובר על 3,500 עד 4,000 השתלות על פני כל הגלובוס. אין יותר תורמים מזה. ולמה אני מראה לכם את השקופית הזאת? מפני שכדי להבין את הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה היום, היסטורית צריך ללכת 50-60 שנה אחורה. והאיש הזה, האיש בר החזון הזה, קנדי, מנהיג את ארצות הברית, ואנחנו מדברים על התקופה של המלחמה הקרה, עימות גלובלי בין הגוש המערבי והמזרחי, הרוסים שולחים ספוטניקים, שולחים כלבים ובני אדם לחלל, וארצות הברית מפגרת. איך זה יכול להיות? ואותו קנדי מחליט שהדרך להביס את הרוסים, לנצח אותם, זה להשקיע סכומי עתק בפרויקטים פדרליים. אז אחד הפרויקטים זה We choose to go to the moon, לשים בן אדם על הירח. ואכן ב-1969 הם עושים את זה, ובמסגרת הזאת הם מחליטים We also need an artificial heart כפרפרזה. ובאמת כסף גדול מהממשל הפדרלי דרך ה-NIH הולך לפרויקטים של תכנון של לב מלאכותי. ופה אתם רואים את דוקטור דנטון קולי, מהאבות המייסדים של המקצוע, ולידו דוקטור דומינגו ליוטה, שדבייקי מגייס אותו לעבוד במעבדה שמפתחת לב מלאכותי, אבל קולי גונב את דוקטור ליוטה ואת הלב שהוא מפתח, משתיל אותו פעמיים או שלוש בעגלים, ואז הוא שומע על חסקל קארפ או יחזקל קארפ, שהוא באי ספיקת לב בשוק, והוא הולך למות, והוא לוקח את הלב הזה של דומינגו ליוטה ומשתיל אותו אצל חסקל קארפ, והוא מחזיק אותו בחיים עם הלב הזה 64 שעות, עד שמגיע הלב מתורם ועושה לו השתלת לב. זה עיקר גלים בתקשורת. דרך אגב, הלב עצמו, מי שרוצה יכול לראות אותו היום בוושינגטון, בסמיצוניאן מיוזיאום. ואתם יכולים לראות פה כמה דברים. מי שפיתח אותו חשב שאם אתה רוצה תחליף, אתה צריך לבנות משהו שדומה ללב הטבעי. שני חדרים, שתי משאבות, אתם רואים שהטכנולוגיה לא הייתה כל כך מתקדמת, זה גדול וזה מאוד רדיקלי, אתה צריך להוציא את הלב של החולה ולהשתיל את הדבר הזה, ובנוסף אתה מחובר לדבר הזה הענק ששולח אוויר דחוס ומפעיל את המשאבות. ברור שעם זה אי אפשר ללכת הביתה, אבל ההד התקשורתי היה עצום, ואפילו איש הפח כבר שינה את דעתו, הוא אמר אולי אני לא אחפש את הקוסם, אולי אני אלך ישר ליוסטון שישתילו לי לב מלאכותי. וכשהתחילו להשתיל כמה לבבות כאלו, ראו שזה מאוד טראומטי, והבינו שצריך לשנות פרדיגמה. ובמקום להוציא את הלב ולהשתיל לב שלם, אולי יותר נכון להשאיר את הלב ולבנות משאבה שתומכת בלב השמאלי. אז זה שיפט בפרדיגמה, שינוי בפרדיגמה הראשון שאני הולך להציג בפניכם. זה הלך והתפתח ללב האחד הזה שאתם רואים פה משמאל, אנחנו קוראים אלווד, שזה ראשי תיבות של Left Ventricular Assist Device, כלומר משאבה שתומכת בלב השמאלי בלבד.
בהמשך פותחה משאבה כזאת, אתם רואים שזה גם פולסטילי מתוך המחשבה שזה צריך להיות דומה למה שיש לבן אדם באופן טבעי, ופיתחו לב שנקרא משאבה שנקראת heart-made VE, אתם רואים פה תא אלסטי ושיש מנוע חשמלי שמוחץ את התא האלסטי ויש שני מסתמים שדואגים לזרימה חד-כיוונית, זה מופעל חשמלית, לא על ידי אוויר דחוס, לכן זה הרבה יותר קטן, אבל זה עדיין גדול ומסורבל, אבל אפשר לבנות מערכת שמאפשרת לחולים ללכת הביתה, ופה סטאדי ביוזמת ה-NIH, 150 חולים שממתינים להשתלה עם טיפול רפואי, ו-150 חולים עם ה-HeartMate, אחד, ואתם רואים פה שינוי דרמטי. אחרי שנה חולים שרק 20% מהם נשארו בחיים, עכשיו עם המשאבה 50% נשארים בחיים, שאין תרופה כזאת. אין תרופה, תרופות טובות מעלות survival ב-20%. אין חיה כזאת מבחינה תרופתית, וזה גם עשה הד גדול ואפשר לכל התחום הזה להתפתח, אבל בו בזמן אתם רואים שההישרדות גם עם המשאבה, היא הישרדות לא טובה. ננסה להבין למה. כל אחד מכם הלב שלו פועם בערך 70 פעם בדקה, זה נותן לכם בערך 100,000 פעמים ביממה ו-37 מיליון פעמים בשנה. את העבודה הזאת צריך המנוע לעשות, והממברנה והשסתומים כולם צריכים לעמוד במשימה הזאת, וזה לא כל כך עובד. ופה אתם יכולים לראות טבלה מהטקסטבוקס על סימנים של בלי מוקדם של המשאבה הזאת. יש אבק של התפוררות ויש רעשים מוזרים ובעיות מהסוג הזה, והסתבר שהמשאבות האלה רובן מתפוררות אחרי שנה ואף אחת מהן לא עוברת את השנתיים. ושוב היה צריך איזה פריצה, איזה פרדיגמה חדשה, ומי שאחראי להוביל אותה זה האיש הזה, בד פרייזר, שיצא לי להכיר אותו. By the way, תראו מה נותן לו השראה, פסוק מספר יחזקאל, שהוא מביא אותו כ... מבוא לפרק שלו, להיסטוריה של אלוודים, ונתתי להם לב אחד ורוח חדשה אתן בקרבם, ואסירותי לב האבן, סטונהארט, למי שזה אומר משהו, מבשרם, ונתתי להם לב בשר. והוא מבין שהפתרון, השלב הבא, זה משאבות רוטטוריות או משאבות סיבוביות, ומי שמפתח את זה, מי שעוזר לו, זה מהנדס בשם וואמפלר, שמבקר במצרים, ורואה שכל העיקרים במצרים משקים את השדות במשאבות שמבוססות על בורג ארכימדס. אתם רואים ימין סלפי של ארכימדס והמשאבה שלו, והוא מפתח משאבה קטנטנה שמסתובבת ב-25,000 סיבובים בדקה. זה דמיוני. אף אחד לא האמין שאם אתה שם פרופלור בתוך אדם ומסובב 25,000 פעמים בדקה, זה יכול לעבוד. אבל פרייזר משתיל את המשאבה שלו בעגלים, וראה פלא, זה עובד, אני לא אכנס איך זה עובד, אבל זה עובד ולא גורם להרבה המוליזה, וכאן אתם רואים בשנת 1988, המערכת הראשונה שהושתלה בבני אדם, זה בד פרייזר וזה וואמפלר, והחולה חי ונהנה, וההמשך, הפיתוח של הדבר הזה, זה משאבה שאנחנו קוראים לה HeartMate 2, שגם היא מבוססת על בורג ארכימדס, שזה חלק אחד שינה, מסתובב מהר מאוד, יכול להגיע ל-5,000 סיבובים בדקה, אבל פיתוח מאוד מאוד מוצלח, ובעצם רטרוספקטיבית זה המשאבה שהושתלה הכי הרבה, והיום חיים בקרבנו כ-250 חולים ששורדים איתם מעל 8 שנים ו-36 שאפילו מעל 10 שנים. עדיין לבורג ארכימדס יש צירים. גם כשהוא מסתובב יש לו צירים וזה מקור לבלי ולכישלון של המשאבה, ולכן אנחנו הולכים עוד שלב אחד קדימה, והתובנה של פרייזר שאולי משאבה צנטריפוגלית תהיה עוד יותר טובה ממשאבה אקסיאלית, ממשאבה שמבוססת על בורג ארכימדס. א', היא שטוחה, היא קטנה יותר, ואפשר ממש להצמיד אותה לחוד של הלב, ולכן להשתיל אותה בתוך הפריקארד, ולא בבטן, כמו שעשו עם המשאבות הגדולות והמסורבלות יותר. דבר נוסף, אפשר לבנות אותה, את הפרופלור כמגנט, לשים סביבו את הבעת של מגנטים,
והמגנטים האלה בעצם מציפים את הרוטור באוויר במרכאות, כך שלמשאבה הזאת אין צירים. והדבר הזה מסתובב בפנים 5,000 ויותר סיבובים לדקה, בלי לגעת בדופן, בלי צירים, בלי בלי, בלי התחממות, בלי הרס של אדם. ככה נראית המשאבה, ככה היא נראית כשהיא מושתלת, מוצמדת ללב, כשכבל חשמלי יוצא החוצה אל המערכת שמספקת חשמל, ולאחרונה, לפני מספר חודשים, יוצא לנו סטאדי מאוד חשוב, שנקרא מומנטום 3, שמשווה את המשאבה הצנטריפוגלית בקו הכחול למעלה, לעומת המשאבה האקסיאלית, ההארט מייטו הקודמת, ואתם רואים, א', שזה יותר טוב, שהמשאבה הצנטריפוגלית יותר טובה, אבל חבוי פה מסר נוסף, עוד יותר חשוב. והוא, יש לכם פה גרף של סורווייבל של חולים אחרי השתלת לב. וחולים אחרי השתלת לב, אחרי שנה, הסדר גודל של הסורווייבל שלהם הוא 80%. וזה אותו דבר כמו עם ההארטמייט 3. אחרי שנה אנחנו מדברים על סדר גודל של 80% ומשהו, ויש פה שינוי פרדיגמה לגבי התפקיד של משאבות מושתלות של אלבד בחולים באי ספיקת לב, וזה הולך ונהיה יותר ויותר פופולרי, ומי שיתרע מזלו והושתל לו אלבד יכול היום להיכנס לאמזון, ויש שם אתר שמציע בגדים אופנתיים שמתאימים למושתל אלבד. כלומר, עד כדי כך זה הפך להיות מחזה נפוץ. מסע של 50 שנה, 60 שנה, מזמן כבר אדם נחת על הירח, אבל אני חושב שגם אנחנו עשינו כמה צעדים קטנים, וזה הצעד הקטן שלנו, שכבר שמעתם, שנעשה תוך שיתוף פעולה מאוד אינטנסיבי עם אורן קספי וכל הצוות של אי ספיקת לב, וזאת אמנה, החולה האמיצה מאוד, מורכבת מאוד, שהסכימה להיות החולה הראשונה, ובחודש שעבר ניתחנו והשתלנו בה את ההארטמייט 3, וזה צילום כשהיא הולכת הביתה במצב טוב, וזאת קריאה אליכם, אם יש חולים באי ספיקת לב שזה יכול להתאים להם, נא להפנות אותם למרפאת אי ספיקת לב ברמב"ם.